כל הזמן אני מקבל דוחות בבאר שבע. כל הזמן, באר שבע זה עיר של דוחות. נותנים לכם דוחות. דוחות, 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 רק דוחות הם נותנים. אז יש פתרון לדוחות האלה, חברים. אני נמאס לי. כן, כן, תצלם אחי. אני נמאס לי מהדוחות האלה. ואני מצאתי פתרון מקורי. אוקיי, קיבלתי דוח. כל פעם בא, עושה ככה, מפיל מים. שלום על ישראל. מנקה את השמשה עם הדוח. אין משהו אחר לעשות. כן, תצלם את זה אחי. אין מה לעשות. אופה, אין דוח. אין דוח. ניקינו מספיק טוב כנראה. יום טוב חברים. תהנו, החיים טובים. הכל טוב. קיבלתם דוח. אל תתרגשו. לא קרה כלום, בסך הכל דוח. צריך לשלם. אז הנה, שילמנו. זהו, תעצור.